הסיפור האישי שלי עם ויטיליגו. שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני בחור בשנות ה-40, אבא ל3 בנות מתוקות, נשוי באושר, בעזרת השם, לבת זוג נהדרת, ויש לי ויטיליגו. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור האישי שלי עם המחלה, איך גיליתי, איך זה השפיע עליי, ואיך למדתי להתמודד. למה בעצם היה לי צורך לפתוח ערוץ יוטיוב בעניין הזה? מהסיבה הפשוטה שמרגיש לי שאולי גם אתם נמצאים באותו מקום כמוני, שאין מספיק מידע מונגש על המחלה הזאת. זאת מחלה שמי שיש לו אותה, יודע שיש לו אותה, אי אפשר להסתיר אותה, עם כל ההשלכות שלה, עם כל ההשפעות שלה, עם כל ההתמודדויות שלה, וערב אחד שרשמתי לי ביוטיוב, ויטיליגו בעברית, וחיפשתי, ראיתי דברים ישנים מאוד, וחשבתי לעצמי שאולי זה איזושהי הזדמנות, אולי אפילו קצת שליחות שלי, בלי להיות יהיר מדי, להעלות את החומרים, להזמין אנשים, לשתף, לראות אם יש דברים שאנחנו יכולים ללמוד וללמד אחד את השני, ואולי גם ככה לפתוח לנו איזה קבוצת קהילה וקבוצת תמיכה שכזו. אז אני לא יודע אם זה חשוב, אבל מרגיש לי צורך לשתף את הסיפור האישי שלי עם המחלה הזו. אז הרקע והגיל והמשפחה כבר ציינתי, אני רק רוצה לספר לכם איך אני נתקלתי במחלה הזו. ביקרתי את זוגתי כשהיינו סטודנטים באוניברסיטה העברית בשנות ה-20 שלנו, והתחתנו בחתונה שמחה, וכשהגיעו התמונות אחרי החתונה, ישבנו כמיטב המסורת עם ההורים, והתמוגגנו ונזכרנו ושמחנו, ופתאום ראיתי שמתחת לשתי העיניים שלי יש איזשהו כתם לבן אחיד, מתחת לעין ימין ועין שמאל. אמרתי לעצמי, אולי זה עייפות, באותה תקופה ישנו מעט מאוד, מי שהייתה כבר רעייתי ואני, אמרתי אולי. המשכנו בחיינו, נסענו לאיזושהי שליחות קטנה, ושם ראיתי שהכתמים האלה הולכים וגדלים, תחת לעיניים, התחיל להופיע לי גם קצת על הידיים, בהתחלה לא ייחסתי לזה חשיבות, ואמרתי, שוין, שטויות, לא ביג דיל, העומס של החיים ככה תרם לי לזה, אבל שמתי לב שעם הזמן אני שם יותר ויותר מודע לזה, יותר ויותר שם דגש על זה, וזה יותר ויותר מעסיק אותי. התחלתי לחפש מקורות מידע, התחלתי לראות אם יש לזה תרופה, אם יש איזשהו טיפול אפקטיבי. הכתמים הלכו וגדלו מתחת לעיניים, על הידיים, על הפנים, גם בידיים וברגליים, ונהיו נוכחים יותר ויותר. זה הביא עם הזמן איתו עניינים של חוסר ביטחון, עניינים של שאלות, כל מיני דברים שאני מאמין שרובנו עברו את זה בשלב זה או אחר, והרבה שנים הנחתי לזה, הרבה שנים אמרתי לעצמי שזה לא משהו שיש לי לעשות איתו, מדי פעם בדקתי, אבל לא מזמן נחשפתי ליוטיוב ולכוח ולהשפעה שאפשר להגיש לעצמנו ולנוספים סביב הפלטפורמה הזאת, ואמרתי, היות וחסר חומר בעברית, ננסה לראות איך אנחנו יכולים לעשות מזה איזשהו משהו ככה שתורם. אז דבר ראשון, הסבר קצר בכלל, מה זה ויטיליגו? ויטיליגו היא מחלת עור, שבה התאים שמייצרים צבע בעור שנקראים מלנוציטים, מפסיקים לתפקד. בגלל זה מופיעים כתמים לבנים או בהירים על העור. חשוב לדעת, ויטיליגו הוא לא מסוכן, הוא לא כואב, ובעיקר הוא לא מדבק. מעבר לצד הרפואי, ויטיליגו יכול להיות גם מאתגר מאוד מבחינה רגשית וחברתית. אבל עם הזמן למדתי, וזה גם מה שאני רוצה להעביר בין היתר בערוץ הזה. אפשר להתמודד, למצוא כוח ולחיות חיים מלאים וטובים מוויטיליגו. אני כאן כדי לשתף חוויות, ידע וטיפים, כדי שאף אחד לא ירגיש לבד בדרך הזאת, ואולי גם, אולי זה יישמע קצת סוציומטי, לעזור לעצמי לדבר על זה, ועם כל המסע שעברתי, אני עדיין מתמודד, ואני עדיין ככה מרגיש שזה חלק ממני, ואני צריך לנשום את זה רציף, נקרא לזה ככה. אז מה אני מקווה שיהיה בערוץ, ומה אני מאחל שיהיה בערוץ? אני אשתדל מאוד להעלות סרטונים עם מידע פשוט וברור על ויטיליגו.
לשתף חוויות אישיות שלי ושל אנשים אחרים, תשובות לשאלות נפוצות ומיתוסים שצריך לנפץ, וגם מסרים של חיזוק וביטחון עצמי שעזרו לי באופן אישי, וגם קיבלתי אותם מהסביבה שלי. אני אצרף תמונות, איורים, הסברים שיעזרו להבין את הדברים בצורה ברורה ונגישה. אם הנושא חשוב לכם או שאתם רוצים ללמוד עליו עוד, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, וככה תקבלו עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש, ואני אשתדל מאוד להעלות את הסרטונים בקצב של אחת לשבוע, משהו כזה. כולי תקווה שאני אעמוד במשימה שלקחתי על עצמי, וגם אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות מה הייתם רוצים לדעת על ויטיליגו. השאלות שלכם יוכלו להפוך לנושאים לסרטונים הבאים, ולראות איך אנחנו מעמיקים ועוזרים אחד לשני. חשוב לי מאוד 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 להעביר, אני לא רופא. כל מה שאני משתתף כאן מבוסס על ניסיון אישי ומידע כללי בלבד. התוכן שאני אשתף ואראה וארחיב לא מחליף שום ייעוץ רפואי מקצועי. כמו שאתם שומעים בטח, אני לא עושה את זה מאיזשהו מקום של הקלטה מסודרת, אני יושב בבית ומנסה לקבל ולאגד חומרים מפה ומשם, ולהביא אותם בדרך הכי נגישה ומעניינת ותורמת לערוץ הזה. אז זהו, עד כאן להפעם. מוזמנים, כמו שאמרנו, להירשם, לכתוב תגובות, לעשות לייק. אני מבטיח שזה ייתן לי כוח בשעות הקטנות של הלילה שאני אעבוד על הערוץ הזה. ויאללה, שיהיה לכולנו בהצלחה, וכולי תקווה ואמונה שהמאמץ המשותף יביא לנו טוב ובשורות טובות. וזהו. תודה ולהתראות.